נשדידן. מה זה נשדידן? נשדידן זו קהילה יהודית עתיקה שהתמקמה לאחר גלות בבל באזרבייג'ן האיראנית. הקהילה הנשדידנית שמרה במשך אלפי שנים את השפה הארמית ואת המנהגים היהודים, ובמשך אלפי שנים העדה הזאת לא התערבבה עם עדות ודתות אחרות. היהודים הנשדידנים נחשבים ליהודים העתיקים ביותר בעולם. משנות 1890 ואילך החלו פוגרומים נגד יהודים באזור, וחלק מהנשדידנים התחילו לברוח לארצות שכנות כמו טורקיה, אזרבייג'ן וגיאורגיה. מאוחר יותר חלק עזבו לארצות הברית וחלק עלו לארץ ישראל, למרות הקושי הרב שהיה באותה התקופה לעלות לארץ. העלייה הנשדידנית הגדולה ביותר הייתה בשנות 1950. כמעט 100,000 נשדידנים עלו ארצה, אבל המשטר באותה התקופה לא אהב שדיברו בשפות אחרות חוץ מעברית, ולכן הנשדידנים השאירו את השפה העתיקה שלהם אי שם מאחורי הרי אזרבייג'ן האיראנית. הם רצו להרגיש שייכים לישראל והתחילו להתערבב עם עדות אחרות. דיברו בעברית, וכך בעצם לאט לאט הקהילה היהודית העתיקה בעולם והשפה הארמית החלה להיכחד. השפה הארמית עדיין מדוברת, אבל רוב בני 70 ומעלה דוברים אותה. המשפחה שלי למשל עזבה את אזרבייג'ן האיראנית לחבל קווקז, בעיקר לגיאורגיה. אבא של סבתא שלי, זיכרונו לברכה, סיפר איך הוא ברח מאזרבייג'ן האיראנית לגיאורגיה עם אחותו הקטנה, ובדרך הקשה היא ביקשה ממנו אוכל. הוא אמר לה שתחכה לו והלך לחפש לה אוכל. כשחזר מצא את מותה, היא פשוט לא שרדה את הרעב שהיה בדרך. בגיאורגיה סטלין גירש את הקהילה הנשדידנית בקרונות ללא תנאים, בצפיפות ורעב, לאלמטי שנמצאת בדרום קזחסטן. עד היום יש קהילה יהודית נשדידנית קטנה באלמטי, וחלק מהקהילה שהייתה חיה באלמטי עלתה לארץ ישראל. וזו הקהילה הנשדידנית האחרונה והיחידה בעולם שעד היום מנסה לשמר את העדה הנשדידנית. קצת מידע על עדה מסורתית ועתיקה שהולכת ונכחדת. מי שאהב את הסרטון שתפו כדי שהאנשים ידעו ויכירו בקצרה מה זה נשדידן.